סייעתא דשמיא, יום שלישי, פרשת שלח. למטה יוסף, למטה מנשה, גדי בן סוסי, לשבטא דיוסף, לשבטא די מנשה, גדי בר סוסי. אבל כמו שאמרנו בשיעור שעבר, ששמות המרגלים ניתנו להידרש. סיפר ברובן קרלינשטיין, שהסטייפלר סיפר לו, שכשהוא היה ילד הגיע דרשן אליהם לעיר, והאימא שלחה אותו לשמוע את הדרשן, והוא אמר ככה, אדם מגיע לעולם הזה בשביל מה? כדי להוסיף תורה ומצוות. אבל רוב האנשים שבאים לעולם הזה שוכחים בשביל מה הם באו. ולכן זה נקרא מנשה. למה? כי נשני אלוקים זה לשון לשכוח. אז אומר ככה, באת פה למטה, למטה, הוא אמר למטה. למטה בשביל מה באת? יוסף, באת בשביל להוסיף תורה ומצוות. בסוף למטה, מנשה, שכחת הכל, אתה עושה מה שבא לך. נו, אז גדי, אז תגיד אתה בעצמך, אתה לא סוסי. ככה אמר הסטייפלר בשם אותו דרשן, למטי דון עמיאל בן גמלי, לשבטא דדן עמיאל בר גמלי, למטי עושר סור בן מיכאל, לשבטא דאשור סטור בר מיכאל, למטי נפתלי נפתולי, נחבי בן ופסי, לשבטא דנפתלי נחבי בר ופסי, למטי גוד גאואל בן מוחי, לשבטא דגד גאואל בר מחי. נביאים, יהושע, פרק ב', פסוקים י' א' ת' ו', ההמשך של ההפטרה, אומרת רחב לשני השליחים, לשני המרגלים של יהושע בן נון, ואני אשמע ואימס לב אבינו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם, כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, ושמענה ויתמסי ליבנה ולאשתערת עוד רוחה, בעינש מן קדם, איכון הרי אדינו אלה אחונו, אלה הדיש חינתי בשמיה מילה אלה, ושליט על הרעה מילה רב. רשי, ולא קמה עוד רוח באיש, אפילו לשכב עם אישה, וכמו שהסברנו בשיעור הקודם, מאיפה היא ידעה? לפי שזה הפסיקו לבוא אליה אנשים מרוב פחד. ועתה אישה וונה לי באדינו, כי עשיתי עמכם חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד, ונתתם לי אות אמת. וכאן קיימו כאן לי במימרה דעדו, אינו ירי עבדית עמכון, עמכון טיבו, ותעבדון אף אתון עם בית אבא טיבו, ותתנו לי אות אמת. והחייתם את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותי ואת כל אשר להם, והצלתם את נפשותינו ממוות, ותיכון ית אבא וית אמא וית אחי וית אחתי, וית כל דלהון ותש זיוון ית נפשתנה ממותה. וזה בעצם יותר ממה שהם עשו לה. זאת אומרת, היא הצילה אותם, אז מה היא מבקשת? לא תצילו אותי בעד זה, אלא אותי ואת כל בית אבי. איך זה מסתדר? התשובה היא, תכף נראה, שהיא תגיד להם בפסוק הבא, ויאמרו לה האנשים, נפשינו תחתיכם למות אם לא תגידו את דברינו, זה והיה בתת הדינוי לנו את הארץ, ועשינו עמך חסד ואמת. ואמרו לה, גוברה יא נפשן המסירן חלף נפשת איכון למימת, אם לה תחוון יד פתגמן הדין, ויקד הדינוי, ייתן הדינוי לנה יד הראה, ונעבד עמך טיב וקשות. זאת אומרת, אנחנו מתחייבים לעשות לך חסד ואמת. מסביר הרמב"ן, מה זה חסד ואמת? אמת זה מה שמגיע לך. את הצלת אותנו, מגיע לך שנציל אותך. זה לא חסד, זה אמת. זה דין. עכשיו, אבל תורנו לעשות איתך חסד. את עשית איתנו חסד, ועכשיו אנחנו נותנים לך אמת. אבל מה עם חסד? זה יהיה כבר כל בית אביך, זה כבר גם החסד. ותורידם בחבל בעד החלון, כי ביתה בקירה חומה, ובחומה היא יושבת, ובשלשלת נון, באתונה מן חרקה, הרי ביתה בכותל שורה, ובשורה היא יתווה. רשי, אות אמת שתעשו כשתבואו ותכבשו את העיר, שתכירו האות ותחיוני. ותורידם בחבל, שהיו הנואפים הולכים אליה, אמרה ריבונו של עולם, באילו חטאתי, ובאילו תמחול לי, חטאה בחבל ובחלון, ובזה היא מבקשת שהשם ימחלה על ידי שהיא עושה לצדיקים האלה חסד עם אותו חלון ועם אותו חבל. כדאי לדעת
שבנביא מסופר שירמיהו לקח אותו המלך ושם אותו בחצר המטרה, בתוך בור טיט, והוא התחיל לשקוע. פתאום הגיע עבד מלך הקושי, ואמר לו, בוא אני אציא אותך. איך מוציאים אותו? לקחו חבלים, ואמרו לו, תשים את זה תחת בית השכי, ואנחנו נסחוב אותך. עכשיו הם היו כל כך חלשים, כי זה היה באמצע המצור. לא היה להם לאכול, הם היו חלשים. אז 30 איש סחבו אותו החוצה. עכשיו סוחבים אותו, אז טוב שמוציאים אותו, אבל כואב לו. מה כואב לו? תחת בית השכי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ירמיהו, אתה רוצה סולם, אה? סבתא שלך, היא הייתה רחב, והייתה סבתא שלו. סבתא שלך, איך היא הורידה את המרגלים? עם חבל. למה אתה מחפש סולם? עכשיו, אותה רחב, כמה פסוקים קודם, מה שלמדנו היום, היא אומרת, אני יודעת כי השם אלוקיכם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אומר לה הקדוש ברוך הוא, ככה את אמרת? מילא מתחת את יודעת, אבל מאיפה את יודעת מה יש מעל? כיוון שאמרת ככה, אז הנכד שלך יקבל ממני מתנה. מה זה? יחזקאל הנביא אומר, נפתחו השמיים ואראה מראות אלוקים. בעד מה הוא זכה לכזה חיזיון? התשובה היא, סבתא שלו, בזכות זה. אז רואים שהסבתות, הסבים, סבתות, זוכים לנכדים. רק צריכים לראות דברים כאלה או דברים כאלה. כל דבר שעושים, זה הולך אחר כך לדורות הקדים. כסובים, תהילים עם ג' פסוקים ו' עד י'. לכן ענקת מוגה אביו יעטוף שיט חמאס למו, לכך כן אתר תינון גי ותנותה, כלילה דמשב ין ברי שיון היא מן חטוף דלהון. רש"י, לכן בעבור שאין איסורים באים עליהם, העניקתם הגאווה לעלות על צווארם, גסות הרוח. יעטוף שיט חמאס למו, החמאס שעושים, עושה אותם שמינים, ועוטף את שתותיהם בעובי שומן ובשר. עכשיו, יצא מחלב עינימו עברו מסקיות ליבב, שנה מן שומנה פרצופון עברו חוטויון חפורת ליבה. רש"י, יצא מחלב עינימו, מרוב שומן עיניהם בולטות, עברו מסקיות ליבב עוד יותר ממה שליבם מייחל, ימיקו את רעיהם וידברו ברע עושק לעשוק אביונים, ממרום ידברו לומר מי השם. כל זה הכל בגלל מה? שלא בא אליהם, לא בא אליהם איסורים. ימיקו וידברו ורע עושק, ממרום ידברו, איתמק מקון מן פיתמה, וימללון להבאשה ולתלומה מן רום לבהון ימללון. שתו בשמיים פיהם ולשונם תיהלך בארץ, שביעו בקדישי שמיה פומהון ולשנהון מצלהבה בקדישי אראה. בביור כאן הוא אומר, הם פוערים את פיהם לדבר על יושב שמיים, לשונם מהלכת מרגלת לדבר דופי על צדיקי ארץ. הרמב״ם מביא את זה שמה בעניין לשון הרב, אומר הכל מאיפה מתחיל? מזה שאנשים יושבים ואין להם מה לעשות, אז מתחילים לדבר פוליטיקה, מהפוליטיקה עוברים לדבר על רבנים, מהרבנים עוברים לדבר על הקדוש ברוך הוא. שתו בשמיים פיהם ולשונם תיהלך בארץ. זה בא משיעמום, בא מדברים שעדה אסור שיהיה. לכן ישיב עמו הלום ומימלא אימה צולמו, בכן תבו על עמה יד האדינו אלה אל קיוטון וימחונון במרזופין ודמעין סגעין מחתין להון. רש"י, לכן ישוב עמו הלום, לפי שעמו רואים דרך רשעים צלחה, ישובו על דרך הרשעים. רואים שהרשעים דווקא טוב להם. תראה איך הם מצליחים, תראה איך הם אוכלים, תראה איך הם שמנים, פילי פלויים. ומי מלא הם דברי תורה, אימץ ונדמה ביניהם רק כתמצית ומזלזלים בה. זה הבעיה. כן. משנה גיטינברג ד', השולח גט לאשתו והגיע בשליח, או ששלח אחריו שליח ואמר לו, גט שנתתי לך בטל הוא, הרי זה בטל. מדובר פה על בן אדם ששולח גט לאשתו והגיע בשליח, זאת אומרת הוא רודף אחרי השליח ואומר לו, לא לא תעצור, אני לא רוצה לשלוח את הגט הזה. או אם הוא שלח אחריו שליח,
אחרי אותו שליח, הוא שלח שליח לבטל את הגט. הרי הדין הוא שהגט הזה בטל. ומה החידוש כאן? אומר הרבינו עובדיה מברטנורא, ולא אמרינן לציורה באלמא מכוון. אולי הוא באמת לא רוצה לבטל את הגט, הוא רק רוצה לצער את האישה הזאת, ולכן הוא כאילו אומר שהוא רוצה לבטל. לא אמרינן את זה. שאם היה בדעתו לבטלו, ולא אומרים שאם היה בדעתו לבטלו, היה רודף אחריו. אלא אם באמת הוא שלח אחריו שליח להגיד שזה בטל, זה בטל. קדם אצל אשתו, או ששלח אצלה שליח ואמר לגט ששלחתי לך בטל, הוא, הרי זה בטל. הרי זה בטל. כן, עכשיו ככה, ומסיים את המשנה, אם מי שהגיע הגט לידה, שוב אינו יכול לבטלו. זה כמובן, אחרי שהיא גרושה, היא גרושה. אין, זה מציאס. היא גרושה. אתה לא יכול להגיד, עכשיו היא לא גרושה. גמרנו, היא גרושה. אומר על זה הרבינו עובדיה מברטנורא, הקמא שמלן, דאף על פי דחזינן לידי מהדר עליה מעיקור אלה ביטולי, אף על פי שמראש ראינו שהוא מחפש את האישה או את השליח כדי לבטל את הגט מראש, בכל זאת לא אמרינה נגלה עם מילתה למפרע דביטולי בטלי, ובאמת זה לא בטל. משנה ב', בראשונה היה עושה בית דין במקום אחר ומבטלו. בהתחלה הבעל היה עושה בית דין איפה שהוא נמצא ומבטל את הגט. ואז מה קרה אם אחר כך הגט בכל זאת הגיע אליה? מה זה משנה? הגט הזה כבר בטל. ואחרי זה התקין רבן גמליאל הזקן שלא יהיו עושים כן מפני תיקון העולם. כי מה קרה? השליח הרי לא יודע שביטלו את הגט והוא ייתן את הגט. ואז מה יקרה? היא חושבת שהיא גרושה ובאמת היא נשואה. אי אפשר לעשות דבר כזה. אומר רבינו עובדיה מברטנורא, מפני תיקון העולם, שהשליח שאינו יודע בדבר, מוליכו לה, והיא ניסית בו, היא קיבלה גט, היא הולכת להתחתן. ומכוח תקנת רבן גמליאל מלכין על מי שמבטל הגט, או מוסר מודעה על הגט. זאת אומרת, כאן כבר יש לנו תוספת. לא מספיק שהוא לא יכול לעשות את זה הבעל, אלא שאם הוא כן יעשה את זה, אז הוא יקבל על זה מלכות מטעם בית הדין. בראשונה, היה משנה שמו ושמה שם עירו ושם עירה. כלומר, היה בן אדם רוצה לגרש אישה, והיו לו, היה למשל, הוא היה גר בארץ ישראל, קוראים לו אפרים. הוא גר באמריקה, קוראים לו פישל. אז הוא, בסדר, שולח גט על פישל. שולח מפה, הוא שולח אפרים. אבל מה יקרה אז? רואים את הגט ולא יודעים שהכוונה אליו. וזה בעיה. לכן התקין רבן גמליאל הזקן שיהיה כותב איש פלוני וכל שום וכל שם שיש לו, אישה פלונית וכל שם שיש לה, מפני תיקון העולם, שלא יהיה בלבולים, שלא יודעים למי מתכוונים. למעשה הדינו היום באמת בגיטין כותבים כל השמות שיש לאיש או לאישה וכל צורה שמכנים אותם, כדי שיהיה הכל פשוט וברור, וזה ההלכה. ואם אומר הרבינו עובדיה מברטנורא, והיכה דשינה שמו או שמה בגט, אף על פי שכתב אחר כך וכל שם שיש לי, הגט בטל. משנה ג', אין אלמנה נפרעת מנכסי יתומים אלא בשבועה. כיוון שדיברנו על תיקון העולם, אז עכשיו המשניות הבאות ידברו על הנושאים של תיקון העולם. אחד מהדברים זה, אין אלמנה נפרעת מנכסי יתומים אלא בשבועה. ומה פירוש שבועה? שבועה שהיא לא לקחה שום דבר מנכסי היתומים. הרי מגיע לה כתובה. בסדר גמור, מגיע לך כתובה, מגיע לך. אבל אולי את בינתיים לקחת משהו. אולי אכלת מנכסי היתומים. לא מגיע לה לאכול, רק היא מורה היתר לעצמה. אז בהתחלה היו משביעים אותה. נמנעו מלהשביעה. למה נמנעו מלהשביעה? בגלל שהיא מורה היתר לעצמה, ואני פוחד שהיא תשבע לשקר, היא חושבת שזה מגיע לה, מה פירוש? עשיתי להם חביתות, עשיתי גם לי חביתה. אכלתי יחד איתם בחביתה. מה קרה? נמנעו מלהשביעה. התקין רבן גמליאל, כי פחדו שהיא תשבע לשקר. התקין רבן גמליאל הזקן, שתהיה נודרת ליתומים כל מה שירצו, וגובה כתובתה. נודרת זה לא שבועה. שבועה, יש לב בתורה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. כתוב על זה שכשהיה הדיברה הזאת,
כל העולם כולו יזדעזע. והחומרה היא נוראה. שם השם, שבועת שקר זה דבר נורא. לכן נמנעו מלהשביע. מה שכן, התקין רבן גמליאל הזקן שתהיה נודרת ליתומים. היא אומרת, אני נודרת מה שאתם מבקשים. למשל, כגון, קונם מיני מזונות עליי אם נהניתי מכתובתי. זה הם יכולים להגיד לה, שתנדור, שהיא נודרת לא לאכול שום דבר של מזונות, אם אני כבר נהניתי מהרכוש שלכם בכתובה שלי. זה הם יכולים להגיד לה, שתנדור, לא שתישבה. העדים חותמים על הגט מפני תיקון העולם. העדים, יש כאן שני דברים. אחד, תקנת נדר, שאנחנו רוצים שנשים יסכימו להינשא לבעלים, ולכן אנחנו דואגים שהיא לא תפסיד את הכתובה. סליחה, כן, בסדר גמור. כן, אנחנו רוצים שנשים ירצו להתחתן, וכדי שהם ירצו להתחתן אנחנו צריכים לדאוג שיהיה להם את הכתובה שלהם. איך עושים את זה? העדים חותמים על הגט, ולא מה? אומר הרבינו עובדיה מברטנורה, התרווה יוקאי, גבי אלמנה שתהיה נודרת ליורשים כל מה שירצו, זה תיקון העולם. וגם דבר נוסף, שיהיו הנשים נישאות לבעליהן ולא תדאגנה להפסיד כתובתן, שלא יפחדו. וגבי עדים חותמים על הגט מפני תיקון העולם, דהויל ועדי מסירה קרתי, שהעדים שנמסר הגט בפניהם לאישה הם עיקר הגירושין. לא היה צריך שיחתמו עדים בגט, הרי עדי מסירה, אז המסירה זה מה שחשוב, לא מה שכתוב, לא שיש עדים על מה שכתוב. בכל זאת אמרו שיחתמו אלה שבתוך הגט. למה? דחיישין אנשם הימות, אחד מן העדים שמסר את הגט בפניהם, שנמסר הגט בפניהם, ונמצא הגט שבידה בלא עדים, וזה כחספה באלמה, והיא לא תוכל להתחתן. לכן אמרו שעדי החתימה הם יחתמו גם כן, ועל ידי זה המסמך שלה יישאר תמיד בר תוקף, וכל זה מפני תיקון העולם. עוד דבר שהמשנה מביאה מפני תיקון העולם, הלל התקין פרוסבול מפני תיקון העולם. הרי הדין הוא שאני הלוויתי לרובן כסף, באה שביעית ומשמטת, אבל זה הכל בתנאי שההלוואה היא נעשית ביני לבין רובן. מה הדין עם בית הדין? הוא האחראי לגבות את החובות, אז מותר לו לגבות. אין על הדין של שהשביעית משמטת, אין דין על הבית דין שהשביעית משמטת את החובות שלו. אז מה עשה הלל? הוא אמר שבעצם כל אחד מוסר מודעה בפני בית דין שהוא מוסר להם את החובות שלו, והוא השליח של אותו בית דין לגבות את החובות האלה. זה הפרוסבול שהתקין הלל, וכל זה למה? כדי שאנשים לא יימנעו מלהלוות לעניים לפני שנת השמיטה. משנה ד', עבד שנשבע ופדאוהו, אם לשום עבד השתעבד. עבד הכוונה עבד כנעני כמובן, שנשבע. הוא הלך בשבי והלך ביהודי אחד ופדה אותו. עכשיו השאלה למה הוא פדה אותו? אם לשם עבד אז הוא פדה אותו, בסדר גמור, אז השתעבד. אבל אם לשם בן חורין לא השתעבד, אלא צריך לתת לו גט שחרור. ולמה? כיוון שיצא עליו שם של בן חורין, לא להחזיר אותו להיות עבד. אומר הרב, לשם בן חורין לא השתעבד, לא לרבו ראשון ולא לרבו שני. לרבו שני לא, דה, לשם בן חורין פרקי, הוא הרי פדה אותו בשביל לשחרר אותו, אז מה אתה רוצה עכשיו? אבל לרבו ראשון למה לא? זה לא ממן אי ולא פרקי. דילמה, ממן אי ולא פרקי. אם אתה תגיד שהוא חוזר לרבו הראשון, אז אנשים יגידו, אז אם ככה אני לא פודה אותו, ואנחנו הרי רוצים לבדות אותו, כי הוא, אחרת הוא יישאר אצל הגוי והוא יתקלקל יותר. רבן שמעון בן גמליאל אומר, בין כך ובין כך השתעבד. אומר רבן גמליאל, בין כך ובין כך השתעבד, אבל למי הוא השתעבד? לרבו ראשון. ולמה? אומר רבן גמליאל, תדע לך שהעבדים האלה, הם יכולים לנצל את מה שאתה אמרת עכשיו. הוא יראה שיש פה איזה אויב בסביבה, הוא ילך ייפול בשבי. בכוונה. ועכשיו מה יקרה? מישהו יבוא לפדות אותו והוא יוצא לחופשי. זה לא עובד ככה. בכל מקרה, אם פדו אותו, הוא חוזר לרבו הראשון. כמובן שרבו הראשון יצטרך לשלם לשני שפדה אותו, יצטרך לשלם את מה שזה עלה.
עבד שעשאו רבו הפוטיקי לאחירים ושחררו. בא בן אדם, רוצה הלוואה 50 אלף דולר. אומרים לו, יש לך לשלם? הוא אומר, אני אעשה את העבד שלי, הוא המשכון. הוא הפוטיקי, הפו תהה קייפ, מפו תגווה, מהעבד הזה. בסדר? נתנו לו. אחרי זה מה הוא עשה? הלך ושחרר את העבד. הרי אתה בן חורין, אז עכשיו אין מאיפה לגבות. שורת הדין, אין העבד חייב כלום. אבל מפני תיקון העולם, כופין את רבו ועושה אותו בן חורין, וכותב שטר על דמיו. זאת אומרת, מי זה כופין את רבו? הכוונה השני, שקיבל עכשיו את העבד, אבל הוא אומר לו, אבל אני כבר בן חורין, בסדר גמור. אז השני צריך עכשיו לתת לו שטר שחרור, והעבד ישלם במשך הזמן את דמיו לרבו השני. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אינו כותב, אלא משחרר. העבד לא כותב לו שטר שחרור, העבד לא כותב לו שטר שהוא חייב לו את הכסף של עצמו. הוא לא צריך לכתוב, למה? מי שחייב פה זה הבעל הבית הראשון שלו, הוא צריך לשלם, ושהוא ישלם באמת. משנה ה', מי שחציו עבד וחציו בן חורין, עובד את רבו יום אחד ואת עצמו יום אחד, דברי בית הלל. למה? כי הוא חצי חצי. אמר להם, אמרו להם בית שמאי, תיקנתם את רבו ואת עצמו לא תיקנתם, מה יהיה איתו? הרי עכשיו מה קרה? לישא שפחה אי אפשר שכבר חציו בן חורין, בת חורין אי אפשר שכבר חציו עבד, אלא מה? ייבטל? ולא נברא, לא נברא העולם אלא לפריה וריביה, שנאמר לא תוהו בראה לשבת יצרה, וממילא אלא מפני תיקון העולם כופים את רבו ועושה אותו בן חורין, וכותב שטער על חצי דמיו, וחזרו בישהילה לאורות כדברי בשמי, שהעבד חייב לצאת לבן חורין, וכותב שטר לאדון השני על חצי דמיו, הוא אומר, אני חייב לך את הכסף הזה, זה נכון, אני באמת חייב לך. עכשיו, יש כאן מייסה נוירו, שהיה בזמן האדמור מגורה עם רעמס, היה יהודי עשיר שהזכיר דירה לאלמנה, ולא היה לה כסף לשלם, והוא חיכה, סוף כל סוף, הוא אמר לה, תשמעי, תעזבי. אז היא הלכה לרבא שלו. קרא לו האם רעמס, אמר לו, תגיד, אתה לא שמעת על דבר כזה שנקרא אלמנה? לא שמעת? אמר לו, בטח ששמעתי. אז אומר לו, אז איך אתה מוציא אותה? אומר לו, היהודי הזה, כבוד הרב, אני מוכן להשאיר אותה. אבל זה מצווה, נכון? אז בבקשה, שכל הקהל ישתתף. היא חייבת לי 10,000 דולר, אני נותן 1,000. 9,000 תביאו. אמר לו, האדמור, אתה לא צודק, ומפה הוא הביא מהיראיה. הרי מי שחציו עבד וחציו בן חורין, מה אתה אומר? שתיקנתם את רבו או לא תיקנתם את עצמו, והוא לא יכול לישא אישה בזה, ולכן כופים את רבו שהוא ישחרר אותו, את החצי שנשאר, והעבד יתחייב לשלם את זה. מתי? כשהשם יעזור. למה? אם באמת צריכים לתקן את העבד הזה, שכל הקהל ישתתף. רואים מפה שלא ככה. אם השם זימן לך מצווה, המצווה הזאת שלך. אתה לא יכול להגיד שכל הקהל ישתתף. כך אמר לו האדמור עם רמס. המוכר עבדו לגוי או לחוץ לארץ, הדין הוא שיצא בן חורין. ולמה זה ככה? יצא בן חורין, כאן מדובר אם ברח מן הנוכרי, או שכנסו אותו בית דין לפדותו מן הנוכרים, אז הוא יוצא לחירות. העבד הזה, בגלל שהוא האדון הוציא אותו מארץ ישראל, אז כנס כזה. אין פודים את השבועים יותר על כדי דמיהן. זה המשנה המפורסמת שתמיד דנים בה כשהולכים לעשות איזה עסקה עם המחבלים, על שחרור של מחבלים, בגלל לפדות אחד משלנו, אז זה המשנה שתמיד מביאים, אין פודים את השבועים יותר על כדי דמיהן, מפני תיקון העולם. כידוע, מהר"ם מרוטנבורג לא הסכים שיבדו אותו ביותר על כדי דמיו. למרות שלמהר"ם מרוטנבורג אין יותר מכדי דמיו, אלא שיש מחיר בשוק לשבוי, וזה הכוונה. וזה מפני תיקון העולם. ואין מבריחין את השבועין מפני תיקון העולם. מה זה מבריחים את השבועים? יש אדם שהוא שבוי ואני רוצה להבריח אותו משם, יש לי הזדמנות. אבל מה יהיה אחר כך? אחר כך הם יעשו כאלה תרגילים, כשהם פעם הבאה יחטפו זה יהיה נורא והיום. לכן מפני תיקון העולם צריכים לשבת איתם לשולחן הדיונים, לא לחטוף. רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא מפני תיקון העולם, אלא מפני תקנת השבועין. ואז מה זה אומר לפי רבן שמעון בן גמליאל? שכל מה שנוגע,
לשבועים שעוד לא יושבים בכלא, אני לא צריך לדאוג עכשיו. אותו בוא נשחרר, אם אנחנו יכולים לחטוף אותו חזרה, בוא נחטוף אותו חזרה. מה אבל אם הוא יושב עם עוד כמה שבועים בכלא, ועכשיו אחרי שנשחרר אותו באורמה, האחרים יסבלו? כאן זה בעיה, מפני תקנת השבועים. ואין לוקחים ספרים תפילין ומזוזות מן הגויים, יותר על כדי דמיהן, מפני תיקון העולם. וגם זה, כדי שהם לא ילכו כל היום לגנוב מזוזות ותפילין מהיהודים. מפורסם שהיה פעם יהודי שבא אליו קושי באמריקה, ואמר לו, אני רוצה למכור לך תפילין. שאל אותו, בכמה זה עולה? אז הוא אמר לו, $100. $100 אני לא קונה, זה נורא יקר. אז הגוי הלך. אמר לו, לא, רגע, רגע, בוא הנה. אני רוצה קודם למדוד אם זה מתאים לי. ואז הוא אמר לו, בבקשה, תמדוד. הוא שם על היד, שם על הראש, ואז הוא אומר לגוי, רגע, ומה עם היד הזאת? אז הגוי הסתכל עליו כמו תרנגול בבני אדם, הוא לא יודע מה החיים שלו, מה? באמת חסר פה. אז הוא אמר לו, אין לך? אז זה לא סט, אם ככה, לא משנה, לא צריך, כך. בסוף הוא הסכים למכור לו את זה בדולר, העיקר שלא ישאיר אותו משהו שהוא לא סט. זה הסיפור שהתפרסם פעם באמריקה, ואנחנו עוברים למשנה זין, המוציא את אשתו משום שם רע, לא יחזיר. מה זה שם רע? שהיה לעז של זנות. לא יחזיר אותה, והסיבה, שמה תלך ותנסה לאחר, וימצא הלעז של זנות שקר, ואז הוא יגיד, אז רגע, מה שגירשתי אותה זה טעות, אם ככה הילדים שיש לה מהשני, הם ממזרים. לכן אומרים לו, אדוני, אתה מגרש אותה? נגמר הסיפור. לא יודע, יהיה אמת, לא יהיה אמת, אתה גירשת אותה? בזה נגמר העניין. רבי, ואם זה משום נדר, הוא שמע שיש לה נדרים, גם כן, לא יחזיר. למה? כי אחרת היא תשאל על הנדר, ואז הוא יגיד, אז אם ככה, אז הילדים שלה ממזרים. לא, אין דבר כזה, אתה מגרש, גמר. רבי יהודה אומר, כל נדר שידעו בו רבים, לא יחזיר. אבל אם לא ידעו בו רבים, אז הוא יכול להחזיר. רב מאיר, למה? כי לא יודעים שזה משום זה, ואין סיכוי שהוא יוציא לה. אז רב מאיר אומר, כל נדר שצריך חקירת חכם, לא יחזיר. ושאינו צריך חקירת חכם, יחזיר. אם צריך חקירת חכם, אז הוא יכול להגיד, אני לא פגשתי את החכם הזה, לכן גירשתי אותה, וזה היה בטעות אם הייתי יודע זה. אבל אם לא צריך חקירת חכם, אז למה לא ביטלת? לכן הוא יכול כן להחזיר. אומר רבי אליעזר, לא אסרו זה, אלא מפני זה. כלומר, הכל זה גזירה לגזירה. אומר הרב, לא אסרו שצריך חקירת חכם, לא אסרו להחזיר, אלא מפני זה שאינו צריך להחזיר. בבית צריך לא היה לנו לחוש לקלקולה, לפי שאינו יכול לומר, אילו הייתי יודע שחכם יכול להתירו, לא הייתי מגרש. דהן אנסה די, דאף על פי כן היה מגרש. דהן אדם רוצה שתתבזה אשתו בבית דין מפני חכם, להילך לבית דינו ולשאול על נדרה. אלא מפני נדר שאינו צריך חכם, ובעל יכול להפר אותו, לכן אסרו את כולם. אומר רבי יוסי ברבי יהודה מעשה בצידן אחד, שאמר לאשתו, קונם אם איני מגרשך, וגרשה. והתירו לו חכמים שיחזירנה מפני תיקון העולם. איזה תיקון העולם יש כאן? שחוששים לקלקול, בגלל שכאן לא שייך להגיד את הגזרות שאמרנו מקודם. משנה אחרת, המוציא את אשתו משום איילונית. סליחה, מה שאני אמרתי מקודם לא נכון. מעשה בצידן אחד שאמר לאשתו, קונם איני מגרשך, אז למה יתירו לו להחזיר אותה? בגלל תיקון העולם, כי כל מה שאסרנו זה כשהיא נדרה, ואז הוא יכול לבוא ולהגיד, לא ידעתי שיש יתר לנדר, אבל כשהוא נדר, אין סיבה לגזור, ולכן הדין הוא שיכול להחזיר אותה. משנה אחת, המוציא את אשתו משום איילונית. רבי יהודה אומר לא יחזיר, וחכמים אומרים, יחזיר. מה הפירוש לא יחזיר, למה לא? שמה היא תנסה, ואצל השני היא כן תלד, ואז הוא יגיד, היא לא איילונית, אז טעות כל מה ש... אין דבר כזה. אתה צריך להחליט מראש, אתה מגרש או לא מגרש. אין תנאים. אין סיבה. אתה גירשת, זה גרוש. גמרנו. רבי יהודה אומר לא יחזיר, וחכמים אומרים יחזיר. ולמה החכמים אומרים שיחזיר? זה לא חי שיננה קלקולה. ניסית לאחר, והיו לה בנים הימנו, והיא עכשיו תובעת את כתובתה מהראשון, כי הוא בהתחלה אמר, אני לא חייב לה, היא לא... אבל עכשיו שהתברר שהיא כן יכולה להוליד, אז תביא את הכסף. אמר רבי יהודה, אומרים לה, שתיקותך יפה לך מדיבורך, את דברי יותר מדי, אז התחילו להגיד שכל הגירושים שלך היו בטעות, והילדים שלך ממזרים, יותר טוב שתשתקי, אז תביא את הכסף הזה וזהו.
ככה אמר רבי יהודה. משנה תת, משנה אחרונה, המוכר את עצמו ואת בניו לגוי, וכאן יש דין של גאולת קרובים שצריכים לפדות אותו, אבל הוא מכר את עצמו ופדו אותו, אז הוא הלך מכר את עצמו עוד פעם, הוא רוצה עוד פעם כסף, ושוב מכר את עצמו, אז הדין הוא שכבר לא פודים אותו, אין פודים אותו, אבל את הבנים פודים לאחר מיטת אביהם. המוכר שדהו לגוי וחזרו לקחה ממנו ישראל, הלוקח מביא ממנו ביקורים, מפני תיקון העולם. מדובר על מצוות הבאת ביקורים, וזמה התיקון העולם פה, שלא יהיה רגיל למכור קרקע בארץ ישראל לנוכרים. לכן אומרים לו, אם אתה קנית את זה בחזרה, אז אתה אתה יכול להחזיר, להביא ביקורים. אתה יכול להביא ביקורים, ועל ידי זה מה נרוויח? שהוא ירצה לגאול את זה בחזרה, ולא יאשיר את זה אצל הגוי. אם ממילא הוא כבר לא יכול להביא ביקורים, הוא כבר יאשיר את זה אצל הגוי. כן. עד כאן המשנה, ואנחנו עוברים לגמרא. גמרא גיטין דף למדי עמוד א', נמנעו מלהשביעה את האלמנה, ולמה? כמו שאמרנו, כי היא מורה היתר לעצמה, ואנחנו פוחדים שהיא תשבע לשקר. שואלת הגמורה, מה איתה? מה אילי? מה משום דרב כהנא? דה אומר רב כהנא ואמרי לה, אומר רב יהודה, אומר רב, מעשה באדם אחד בשני בצורת, שיפקיד דינר זהב אצל אלמנה, והניחתו בקד של קמח והפעתו בפת, ונתנתו לעני. עכשיו תראה מה קרה פה, היא לא ידעה שיש שם כסף, היא חשבה שזה קמח, ורק מטבע אחד נכנס, וגם את זה היא נתנה לעני. לימים בא בעל הדינר ואמר לה, הביא לי את דינרי. אמרה לה, יהנה שמה מוות באחד מבניה של אותה אישה, אם נהנתי מדינר לך כלום. היא קיללה, אמרה, שהבן שלה ימות אם אני לקחתי ממך. אמרו לו, הימים מועטים עד שמת אחד מבניה. למה? כי באמת היא נהנתה. איי, הרי לא נהנתה, היא נתנה את זה לעני. התשובה היא אומרת הגמרא, תכף נראה. הגמרא אומרת שאויל ובמקום של המטבע היא בזבזה פחות כמח. אז את הכמח הזה שהיא הרוויחה, זה הדבר שהיא עליו שילמה כאן בחיים של הבן שלה. וכששמעו חכמים בדבר אמרו, ומה מי שנשבע באמת כך? הנשבע על שקר הלך אז כמו וכמו. שואלת הגמור, אם הייתה המיין שערי, באמת לא נהנתה? התשובה היא, דישתר שילה מקום דינר. כלומר, את אותו מקום שהיה הדינר, אז שם היא לא בזבזה כמח, וזה היה הרווח שלה. שואלת הגמור, ומה היא מי שנשבע באמת? הרי היא לא נשבעה, היא באמת נשבעה לשקר. היא כן נהנתה, אתה אומר. עונה הגמרא, לא, כמי שנשבע באמת, היא הרי לא התכוונה לשקר, היא באמת חשבה שהיא לא נהנתה מזה, ובכל זאת תראה איזה עונש, כל שכן מי שבאמת נשבע לשקר. שואלת הגמרא, אם משום מה היא עירייה אלמנה, אפילו גרושה, נמי, אם משום הטעם הזה, אז למה רק אלמנה לא נשבעת? לכאורה גם גרושה אותו דבר, גם גרושה שלא תשבע, כי היא מורה היתר לעצמה. למה, ולמה אומר רבי זעירה אומר שמואל לא שנו אלא אלמנה אבל גרושה משביעין אותה? עונה הגמרא, אלמנה שייני דבאי הנועד דקטרחה כמי דייתמי אתיה לאורויי התירה. אלמנה זה שונה, אלמנה היא יותר מורה היתר לעצמה, גרושה היא כבר אין לה קשר כל כך, אבל האלמנה יש לה קשר לילדים, היא מטפלת בהם, אז היא חושבת שמגיע לה, וממילא היא תשווה על השקר בטעות, ואת זה רוצים למנוע. הגרושה, אני לא חושש שהיא תשווה על השקר בטעות, אם היא תשווה על השקר זה יהיה בכוונה, וזה אני לא חושש. אומר רב יהודה, אומר רב ירמי, אברבא, רב ושמואל דאמרי תרווי הוא לא שנו אלא בבית דין, אבל חוץ לבית דין משביעין אותה. כל מה שאמרנו שבבית דין לא משביעים את האלמנה, אבל מחוץ לבית דין כן. למה? אומר רשי ששבועת הדיינין של תורה היא, ונקי ספר תורה בידי או תפילין, הוא משביע לה בשם או בכינוי, כדי אשכחן באברהם, שים נידך תחת יריחי ואשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, ועונשה מרובה, לכן בבית דין לא. אבל מחוץ לבית דין שבועה דרבונון, בכללת ארור, ולא נקי תמידי, ואין עונשה כל כך, לכן מחוץ לבית דין כן אפשר להשביע. שואלת הגמור, איני והרב, לא מגבי כתובה לארמלת הקשיה, לארמלת, אז למה הוא לא נתן לה, אומר רשי,
משום שנשבעו לה, דנמנעו מלהשביעה, ואם איתה לשב החוץ לבית דין ולי גביעי כתובתה, אומרת הגמרא, באמת קשי, אתה צודק, זו שאלה טובה. בסורה מתנו אחי, בנהרדואה מתנו אחי, איך הם למדו את זה בנהרדואה, את אותה סוגיה, אומר רב יהודה, אומר שמואל, השנו אלה בבית דין, אבל מחוץ לבית דין משביעים אותה, ורב אמר אפילו חוץ לבית דין מאמין משביעים אותה, ורב לתיימי, דרב לא מגביא כתובה לארמנטה, בגלל שהיא לא יכולה להישבע ואפילו לא מחוץ לבית דין. שואלת הגמור אבלי אדרה ולי גביעי, כלומר, למה הוא לא יגבע אותה בכלל? שיעשה כמו כתוב במשנה, שיגידו לה לנדור קונם שאיני נהנית למזונות, אם אני נהניתי מהכתובה. אומרת הגמרא, בשני דרב כילי נדרי, ולא התייחסו לזה מספיק ברצינות, שאפשר יהיה לסמוך על כזה נדר. ספרת הגמרא, היא דעתת לכמה דרבונה, אמר לה, מה העבד לך? דרב לא מגביא כתובה לארמלטה, היא באה, היא מבקשת שיעזור לה לגבות את הכתובה, הוא אומר, מה אני אעשה? אני לא יכול. רב לא היה גובה כתובה. אמרה לי, מי דיוטה עם האלה דילמן הקיטנה מידי מכתובתי? למה אתה לא רוצה לתת לי את הכתובה שלי? כי אולי לקחתי מהרכוש של בעלי ששייך עכשיו ליתומים, אולי כבר לקחתי. אז אני נשבעת, חי השם צבקות אם נהניתי מכתובתי כלום. נו, מה הדין במקרה כזה? היא קפצה ונשבעה מעצמה. אומר רב, הוא נמוי דרב בקוי פצס, שאם היא קפצה ונשבעה, אז מאמינים לה. היי דעתה היא לקמי דרב אבא רבונה אמר לה, מה יעבד לך דרב לא מגביא כתובה לארמלטה? ואבא מרי לא מגביא כתובה לארמלטה, כי להישבע לא משביעים אותה, ועל נדורים אנחנו לא סומכים כי המצב בדור ירוד, ולא כל כך מקפידים על נדרים. אמרה לי, אב לי מזוני, בסדר, אתה לא נותן לי כתובה? הדין הוא שעד שאני לא מקבל את כתובה, אני מגיע לי מזונות, בבקשה. אמר לה, מזוין אינה מילאת לך. לא. למה לא? אתה אומר רב יהודה, אומר שמואל, הטובה, את כתובתה בבית דין, כבר אין לה מזונות. ברגע שהיא הגישה לבית דין את התביעה, אין לה מזונות. אמרה לי, הפכו עלי קורסיה כבית ריאבדת לי, אני לא מבינה מה עושה. אתה עושה לי, מצד אחד לא מגביא, מצד שני, אם אני הגשתי בקשה, אז אני כבר לא יכולה ליהנות מהמזונות, מה הולך פה? או שתיתן לי את הכתובה, או שתיתן לי מזונות. אומרת הגמרא, הפכו עלי קורסיה ותרצוה, ואפילו אחי לא יפרק מחולשה. אומר רשי, הפכו עלי קורסיה, תשפל גדולתו, כבית רי עבדת לי, ככה היא אמרה לו. זה לא ייתכן. ומה התשובה? לא יפרק מחולשה, לא ניצל מלבוא לידי חולי. זאת אומרת, באמת, הכללה הזאת הזיקה לו הזיקה לו, למי זה היה שם? רבא בר אבונה. זוהר, שלח דף קופה עם ג' עמוד א'. כל מעלי שבתא, כד מקדשין ישראל יום הלטאטא, כרוזה קריז לארבע סיטרי אלמה. כל ערב שבת, כשישראל מקדשים את השבת, המכריז, מכריז לארבע רוחות העולם, זאת אומרת, המכריז בשמיים, מכריז לארבע רוחות העולם ואומר, התקנה שום השריין קדישין, התקנו קורסיין קדישין, התקבצו מחנות קדושים, הכינו כיסאות קדושים, מנחה מחדווה בתלת 190 רקיעין, מי זוכה לראות את השמחה ב-390 הרקיעין? כמה ממנן, כמה שלטונים מתכנשין להתראיו, כמה ממונים, כמה שלטונים שהיו ממונים על העולם במות החול, מתאספים למקומותיהם. כיוון די ישראל את אתה מקדשים כדינת איתאר אילנה דחיי. כשבני ישראל עושים את קידוש היום, אז אילנה חיים מתעורר, והקיש באינון תרפין דילי רוח נשיבו חד מגועל מדעתי. ורוח אחת נושבת מתוך עולם הבא מקבי לועלים של אילנה חיים. ואינון ענפים דילנה מתנענעין וסלקין ריחין דעל מדעתי. ואילו הענפים של האילן מתנענעים ומעלים ריחות של עולם הבא. ההוא אילן עד חיי התאר, והפיק נשמת עם קדישינו פאריס על אלמה. האילן של החיים מתעורר ומוציא נשמות קדושים ופורס אותם על העולם. ואם כל דן נשמתי נפקין ונשמתי נעלין, ואם כל זה נשמות יוצאות ונשמות נכנסות, אילין מתארי, אילין, אילין נפקין ואילין אלין ואילן הדחיי בחד, ואילו מתעוררים ואילו יוצאים ואילו נכנסים, ואילן החיים הוא בשמחה.
וכדין ישראל כולו מתעטרין ביתרין דין ונשמתין קדישין. כולו בחדווה בנייך, ואז ישראל כולם מתעטרים בעטרות של אותם הנשמות קדושות, כולם בשמחה במנוחה וכל השבת. יתלון ההוא חדווה וההוא נייך, בכל השבת יש להם שמחה ומנוחה. וכל צדיקה יבדי בגינתה, כולו סלקין ומתענגים בעינוגה אילאה דעלמא דעתי. וכל הצדיקים שבגן עדן כולם עולים ומתענגים בעונג עליון של עולם הבא. כיוון דנפיק שבס כולו נשמתין פרחין וסלקין. אבל כיוון שיצא שבת, כל הנשמות פורחות ועולות למעלה. תוך חזי כדאיל שבת נשמתין נחתין לשד יעלמה קדישה. בואו ראה, כשנכנסת השבת, נשמות יורדות לשכון על העם הקדוש. ונשמת אינדה צדיקה יסלקין לילה, ונשמות הצדיקים עולות למעלה. כד נפיק שבת, נשמת אינדה סלקין, אינו נשארו על היהודי ישראל, ונשמת אינחתין, אינו נשמת אינדה צדיקה יא. כשיוצאת השבת, הנשמות עולות, אינו שכנו על ישראל, ונשמות יורדות, אינו נשמות הצדיקים. כיוון דסלקין כולו נשמת אינדה שרו על היהודי ישראל סלקי וקיימין בדיוק נעקה ממלכה קדישה. כיוון שעולות הנשמות ששכנו על ישראל עולים ועומדים בצורתם לפני המלך הקדוש, וקודש הבריך הוא שי לכולו מה יחידוש האב ולכו בהו אלמה באורייס. והקודש ברוך הוא שואל לכולם, איזה חידוש היה לכם בעולם ההוא בתורה בשבת? זכאי אומן דחידושה דאורייתא אמרת קמי. אשרי מי שהנשמה יתירה שלו אומרת לפני הקדוש ברוך הוא חידוש של תורה שהוא חידש ביום הזה. כמה חדווה אביד, כמה שמחה הוא עושה. קודש הבריך הוא כאן יש לפמליה דילי. הקדוש ברוך הוא אוסף את הפמליה שלו ואומר, שמעו חידוש הדאורייתא דאמרת נשמעת דה דיפלוני. תראו, תשמעו את דברי תורה שאומרת הנשמה הזאת של הפלויני הזה. וכולו מוק מיהי מילה ביטרי מטיבתי, וכולם מעמידים דבר ראו בשני ישיבות. אינון לטאטה וקודש הבריך ולילה חתים להיים מילהם למטה, והקדוש ברוך הוא למעלה חותם על הדבר ההוא. תוך חזי קד מילה התחדש באורייסה, ונשמעת דנחת בשבתה התעס קד באינון מילה חדתין וסלקי ליל. בוא תראה דבר שנתחדש בתורה, והנשמה שירדה בשבת מתעסקת באילו הדברים החדשים, ועולים למעלה, אתה יודע מה קורה אז? כל פמל ידי לילה צייטין להו מילה, כל הפמל יש למעלה באים להקשיב לחידוש, וחיות הקודש מתרבן בגדפין ומתלבשן בגדפין, וחיות הקודש מתגדלות בכנפיים ומתלבשים בכנפיים, וקדשה אילון קודש אמריחו ולא תבין ושעתקין. כאשר שאלות עם הקודש ברוך הוא, ואינם משיבים רק שותקים, כדי חיות הקודש מכתיב בעומדם תרפנה כנפיהם, גמה דעת אמר, כי עמדו לו הנרוד, וכי פתחו עמדו כל העם. אבל כשהוא שואל אותם, הקודש ברוך הוא שואל אותם, נו, מה חידשו ישראל, והם לא יודעים מה לענות, זה לא טוב. אז מתרפים ונעשים חלשים. הלכה פסוקה, רמב"ם מלכות תפילה פרק ט', אחר שיפסיע השליח ציבור שלוש פסיעות לאחוריו, ויעמוד, מתחיל ומתפלל בכל רם מתחילת הברכות, להוציא את מי שלא יתפלל, והכל עומדים ושומעים, ועונים אמן אחר כל ברכה וברכה, בין אלו שלא יצאו ידי חובתן, בין אלו שכבר יצאו ידי חובתן. ואומר קדושה בברכה שלישית, וכיוון שהגיע שליח ציבור לקדושה, יש רשות לכל אחד ואחד לחזור במקום שעמד בו בתפילה. זאת אומרת, עשית שלום, אתה מחכה עד הקדושה. קדושה אתה חוזר. וכשיגיע שליח ציבור למודים וקורע כל העם, וקורע, כל העם שוכין מעט ולא ישחו יותר מדי. ואומרים מודים, אנחנו לך, השם אלוקינו ואלוקי כל בשר, יוצאנו יוצר בראשית, ברכות ועודות לשמך הגדול והקדוש, על שהחייתנו וקיימתנו. כן, תחיינו ותכוננו, ותאסוף גלויותינו לחצרות קודשך, לשמור חוקיך ולעובדך באמת, ולעשות רצונך בלבב שלם, על שאנו מועידים לך. וכל האומר מודים מודים, משתקים אותו. מוסר, שערי תשובה לרבינו יונדף י' עמוד א'. הנה אנשים צדיקים וישרים בליבותם,
שעגה להם כלבי תמיד במחשבותם, וינעמו על חטאם כנהמת ים, ועל אשר קצור קצרה ידם מעבודת השם, כי על זה יפשע גבר וירבה אשמה כמו על עבירות החמורות, על זה שהוא על זה שהוא קיצר בעבודת השם. כעניין שאמרו על זיכרונם לברכה, ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות ועל שפיכות דמים, ולא ויתר לעוון ביטול תורה. אף כי מלאו רע האנשים אשר עיקר מעשיהם ומחשבותיהם על חפצי גופם ואבלי זמנם, ובסוד היראה על תבוא נפשם ולהשתונן כליותם עליה, אל תחד כבודם במסקיות לבבם וחדרם ומסקיתם לעיתים מזומנים, ולא ייתנו חלק לתורה בעסקיהם. ומקרב ליבם עבד חשבון על נפשם, כי גוי עובד עצות האמא וכמה הם במדרגה התחתונה. ואמרו זיכרונם לברכה, בין 60 לזקנה, בין 70 לסיבה, בין 80 לגבורה, בין 90 לסוח, בין 100, כאילו העבר הוא בטל מן העולם. והייתה כוונתם, זיכרונם לברכה, בדברים האלה, להזהיר על התשובה. שיחשוב האדם על קיצו בהגיעו לימי הזקנה. אם לא זכה לעשות כן בימי בחורותיו, אז לפחות בשעת הזקנה. ואחרי כי קרוב לבוא איתו, יעזוב חפצי הגוף ותאוותיו, ויתקן נפשו. ובהגיעו לימי הסיבה, יוסיף לגרש מליבו עניין העולם. ולפי מיעוט השנים הבאות ימעיט בעסק העולם והתייחד תמיד להתבונן ביראת השם ולחשוב עם נפשו מידותיו ולבקש תורה ומצוות.